שאנחנו נדבר על כדורגל, אבל רגע, רגע, לא מהזווית הספורטיבית, ממש להפך, מהזווית האנושית. גל סוקולובסקי הוא אחד האוהדים המוכרים של הפועל תל אביב, שהחליט לעשות מצווה, להפגיש בין כל האוהדים השרופים והמוכרים של קבוצות ליגת העל לשיר מרגש. אבל פה צץ העבר של סוקולובסקי, שכולל גם שירי נאצה קשים ביותר לקבוצות אחרות, ובעיקר לצהובה הירושלמית מביניהן, מה שגרם להתנגשות קלה. בואו קודם כל נראה קטע מהשירים של פעם שלו. שימו את ירושלים בירדן, בגבולות 67, כי לא צריך את טדי וגם לא את ביתר, לא את הכותל, לא את הכנסת, כי כל דבר בעיר הזאת הוא מיותר, גם כשמתחתנים פה הרצפה קורסת. עכשיו נגיד שלום לטריו מאוד מאוד מכובד, הכולל את גל סוקולובסקי במרכז, אפי הנמר ועובדיה עינה לעולם. מירושלים תצטרף עוד מעט הגברת אביגיל שרבי. הציבור מכיר אתכם בתור אוהדי כדורגל בולטים ומוכרים. עכשיו אתם גם זמרים, חברתם יחד לשיר חוצה מגזרים, כל הזאבים והכבשים ביחד והנמרים. זה לא הלך כל כך חלק, מיד אנחנו נשמע על הצרות, אבל קודם בואו נזכר בשיר. היום השיר שלנו הוא שיר של כולם. אחד שאומר אינן העולם, אחד הוא זמיר, כל משחק מזמר, אחד שהולך על הראש עם נמר. שיר אחד כדור אחד, הנה בסילי מניף אגודל. שיר אחד כדור אחד. קודם כל, גל סוקולובסקי, אתה היוצר של הדבר הזה, איך גיבשת והבאת את כולם מכל הארץ, מכל קצוות הארץ? זה כל אחד לרדוף אחריו בנפרד, זה כל אחד לשכנע אותו בנפרד. קצת קשה, אבל בסופו של דבר זה הצליח. יפה מאוד. עובדיה עינה לעולם, בוא נעשה ניסוי. כן, עינה לעולם. משהו, אני תמיד חלמתי, כל פעם שראיתי לך בטלוויזיה. בוא ננהל שיחה בלי לומר עינה לעולם, בכלל. בוא ננסה, אפילו דקה שתיים, אוקיי? אז איך זה להיות מפורסם יותר משהיית מפורסם כאוהד כדורגל? וואלה, סבבה, אין אפשר, אין העולם, אי אפשר. לא יכול, אי אפשר, אין העולם, לא. אין, אין. שנייה? אין העולם, אני לא יכול. אדון הנמר? כן. מה שלומך? אדון גיא. מה שלומך? הכל בסדר. זה אומנות של גל סוקולובסקי, שסוף סוף הוא שר שירים שמתחברים אליהם אוהדים, ושירי שלום ולא שירי גזענות, איך שאומרים. זה נכון, אבל בוא נסביר. גל סוקולובסקי, אתה כתבת פעם שירי נאצה קשים מאוד נגד ביתר ירושלים, ולכן הרבה גבות הורמו בענף כשראו את אביגיל שרבי משתתפת בסרטון שלך. שלום אביגיל, מה שלומך? בסדר, שלום וברכה. לא אהבת את ההשתתפות שלך בדיעבד, זאת אומרת, ביקשת להסיר את עצמך מהסרטון, למה בעצם? אני פנו אליי אנשים בעקבות השיר ביוטיוב, ואמרו לי, את חלאת אדם? איך את נותנת יד ליוצר כותב שיר כזה, שבמשך שנים כותב שירי נאצה, בגנות המדינה, מאחל מוות ליהודים, הוציא שיר שמחה והלל על אסון ורסאי. אולי הוא רוצה לפתוח דף חדש, עם שירי שלום ושירי אחווה ורעות. תקשיב, אני הייתה לי איתו היום שיחה מאוד קשה עם גל בטלפון. אני אמרתי לו, בעיניי אתה חלאת אדם, חלאת האנושות. טוב, בואי נרשה רק לגל לומר שני משפטים בעניין הזה. לא, לא, סליחה רגע, הוא צריך. תקשיב, זה לא ילך ככה. נכון, זה שיר יפה, זה מסר לשחקני כדורגל. אנשים שפשוט זועמים, איך את נתת יד לדבר הזה, ואני לא ידעתי כלום, הכל בתמימות. אנחנו מיד נחזור אליך. גל, תגובתך לדברים הקשים האלו. שמע, אני ממש עמום פה, כי זו התממות, א', זו התממות לשמה. כן. בנקודה שפתאום לא יודעים על שירים שכתבתי בעבר, אבל ב', אין שום קשר בזה בין שירים שנכתבו לפני, בעשור הקודם, לבין השיר הזה, לבוא ולשיר שורה אחת בשיר אוהדים, שמחבר את כל האוהדים ביחד. אביגיל, הנה הוא אומר דברים שהיו בעבר, למה לא לסלוח? למה לא להסתכל סליחה, קדימה? סליחה, שיבקש סליחה מכל המשפחות של אסון ורסאי. זה א' כל שיבקש מהם סליחה, מאוהדי ביתר ירושלים. אנחנו מה, כולם חיות? כל אוהדי ביתר חיות? כן. לא, זאת אומרת, אני שואל את עצמי האם אין מקום, את יודעת, להביט קדימה. שיבקש סליחה, הוא הבטיח לי שהוא מתנצל, שהוא מבקש סליחה. אני רוצה לשמוע את ההתנצלות שלו. בשביל אביגיל אני מתנצל על כל מה שאמרתי. אל תגיד בשבילי!
אתה לא עושה את זה בשבילי. שיהיה לך מחר פרצוף ללכת ברחוב. אביגיל, הוא התנצל פחות או יותר? הצלחנו לפתור את העניינים ביניכם כרגע? אני מאוד מקווה שכולם סולחים לו, אני מאוד מקווה. ואת? אני מאוד מקווה בשבילו. ואת? אני סולחת לו, אני סולחת לו בגלל... תשמע, אם הוא היה פוגע בי אישית, אני לא יודעת. בוא, אני אומרת לך את האמת, לא יודעת איך זה היה נגמר פה היום. אז לא מצאת מחילה בליבך, בקיצור. לא, אני סולחת לו. כן, אדוני הרבה. גם אני שמעתי בעבר, אתה בן אדם גדול. אתה אבא לילדים, אתה בן אדם גדול. חשבתי שזה ברברי מה שהוא עשה. גם אני התעצבנתי, וגם אני התרגזתי על גל, אבל גל הבטיח שהוא לא יעשה את זה יותר. יופי, יופי. אז ברוח הזאת אנחנו נסיים, אני חושב שהכל בסדר. אביגיל שרבי, אפי הנמר, עובדיה עינה לעולם, וגל סוקולובסקי, תודה רבה. תודה לכם. בבקשה, הכל טוב, תודה.